כן. טוב, עוד אירוע שהיה היום לפני האורח, שקמה ברסלר טבע את חברת הכנסת טלי גוטליב ועוד כל מיני אנשים שעשו שיתופים לדברים שטלי גוטליב צייצה ברשת נגד שקמה, ובבית המשפט התפתחו דברים מעניינים. תן לי בבקשה קטע. את אמרת או לא אמרת? לא יהיה לך בספטמבר צבא? לא. לא אמרת? ואם אנחנו עכשיו נביא את הטקסט הזה, עכשיו תתמודדי איתו? לא, אין שום בעיה, תראי. אתם יכולים להביא לי את הטקסט? כולם מחכים. אפשר? אני אומרת, עידן? באמת באמת היקרים שלנו, הדברים לא היו בשם קבוצה של... אבל כן אמרת אותם. אני הבאתי את הדברים בשמם, כמו שראיתי. בשמם? בשמם של אנשים אחרים? אוקיי. מעניין מי הם שמם. טוב, היה שם הרבה התפתחויות, צעקות, עניינים. אגב, הציוץ המדובר, שעשה הרבה הד, זה הציוץ של שקמה שהיא כתבה לפרסום, יוצא במם המבצעים המיוחדים, הוסטיגר תמייס, באמן, כן. חבר הכנסת כהניסט עלוב מסית, שוב לרצח יועמשית בישראל. להיזכר בציוצים האלה. טוב, האמת, מה השתנה? שום דבר לא השתנה. בוא נראה אותך מולנו. ספוילר, בספטמבר נתניהו יישאר בלי צבא, כיאה לדיקטטור שסיים את דרכו הפוליטית. חמישי, שעה 10 בבוקר, מפגן תמיכה ביועמ"שית מול משרדה בבניין קריית הממשלה בקפלן תל אביב. צריך להגיד שבאמת היא שיתפה פה טקסט של מה שנקרא יוצאי הממם. באמת. יוצאי הממם. אגב, אבל היא תובעת אנשים על שיתוף. היא תובעת אנשים על שיתוף, ופה היא אומרת, אני רק שיתפתי. כן, פרופסור. כן, שני דברים. א', אני מאוד מוטרד מכל תביעות הדיבה, שהן במידה רבה תביעות של השתקה. מי שיש לו כסף, אנחנו רואים איפה הכסף נמצא, אין לו שום בעיה, מגיש תביעות על ימין ועל שמאל, ולממן עורך דין טוב כדי שיעמוד בפני תביעות הדיבה האלה, זה דבר לא פשוט. וזו הדרך באמת להשתיק. נקודה שנייה, חסינות. אם יש נושא שהוא בליבת העשייה של חבר כנסת, זה התבטאויות. ולאורך שנים העמדה של בית משפט הייתה שבהקשר של התבטאויות יש חסינות מהותית. והנה כאן, גם את זה מנסים להרער. זאת הבעיה. איפה שיש לנו כללים ברורים, ברגע שקצת פתחת אותם, אז הנה, נעמה לזיני, שבמודע נכנסת להפגנה בלתי חוקית, שזה אמור לא לחול החסינות, פה לא עושים שום דבר, אבל על טלי גוטליב, כשהיא מתבטאת, וזה חלק אינטגרלי מהתפקיד שלה, אז תובעים אותה דיבה. כן, באמת, ההתעממות הזאת, הפער בין שקמה ברסלר של לפני השבעה באוקטובר, ושל הבמות, מול תמיד, היא גם אמרה את זה אצל רוני קובל, מה אתם רוצים? אני שקמה ניוז בכלל, אני רק משתפת מסרים ללא קשר להסכמה. שקמה ברסלר ניהלה קמפיין, קמפיין עצוב, קמפיין מטורף, קמפיין... קמפיין שלתפיסה שלי פירק את הצבא, היא ונוספים, אחים לנשק וכאלה, עודדו את התפיסה, עודדו את ההתנדבות, את הסרבנות, עודדו את האירוע הזה, ועכשיו הם מנסים לקחת צעד אחורה, כי הם ראו למה זה גרם, זה לא יעזור לך שקמה ברסלר, גם לא יעזור לך כמה תתביעי אנשים. האמת, סופה לצאת, וכולם ראו אותה, וכולם יודעים אותה, ובמקום לעמוד ולהתנצל ולהגיד, עשיתי טעות ששיתפתי את הציוצים האלה, עשיתי טעות שקידמתי את הקמפיין הזה. היא ממשיכה. היא ממשיכה. ואת אומרת, אני... אותו קמפיין אלים, אותו קמפיין מסית, אותה שפה אלימה, היא ממשיכה. עם ישראל חכם. בסדר. טוב, היה עוד קטע אחרון, ואז נלך לרעיון, בבקשה. גם אני נאצי שקמה, אבא שלי ניצול שואה, סבא שלי 320-660, הראשון ברשימת שינדר, את אוהבת אותי. התרשמנו ממה שקרה שם, בסדר, שלום.